להיכנס לקיסריה, מה אני הולכת לצעוק שם? הוא אומר לי, מסע אל חר, קיסריה. וערב טוב קיסריה בעברית, ומסע אל חר בערבית. נסרין קדרי נמצאת בשיא הקריירה שלה מאז פרצה לתודעה הציבורית לפני כשש שנים. אבל נראה שרגעי השיא שלה הולכים ומתארחים מהישג להישג. אני לא רוצה שיפסיק לעולם, באמת, כל שנה. מאז היציאה של מיה לגן קורא לך עד היום הזה, סימנתי וי על כל מטרה שרציתי ושאפתי וחלמתי להגיע אליה. תכבד לי עכשיו לקחת את עצמי בידיים. היום נכנסתי לקונצנזוס הישראלי, בוא נגיד, ברוך השם, תודה לאל, טו טו טו, מברוק. היה קשה בהתחלה, מבחינת המבטא, מבחינת... אבל הנה, הוכחתי את עצמי שיש לי גם את המקום שלי ומגיע לי את המקום שלי. הזהות הערבית שלה היא הדבר שהביא אותה למקום שבו היא נמצאת היום, אך גם הציב אותה לא פעם במרכז הוויכוח הפוליטי והלאומי בישראל. אני, יש לי דעה פוליטית, וזו הדעה הפוליטית שלי, נסרין, שבאה הכי לחבר ולגשר, וגם שאת נכנסת אליי לאכל תרבות או לאנגר, או שבעזרת השם קיסריה שאני הולכת לעשות, את רואה קהל שהוא מגוון, שזה חרדים, ערבים, אתיופים, רוסים, ימנים, שמאלנים. ובשבוע הבא היא תגיע לפסטיבל אישה בחולון עם התזמורת האנדלוסית מזרח ומערב כדי לבצע שירים של הזמרות שגדלה עליהן. פסטיבל כמו שלנו בעצם מיזם שמשותף לגופים שכולם גופים ללא מטות רווח. כל הגורמים האלה חוברים ביחד בשביל לאפשר קיומם של פלטפורמות כמו פסטיבל אישה, על מנת לקדם תרבות ואומנויות, יצירה שבדרך כלל לא רואים על מסכי הטלוויזיה או על בימות ברחבי הארץ בהזדמנויות אחרות. אני שרה שם מוזיקה ערבית קלאסית, שזה אום כולתום ולילה מוראד ואסמהאן. ואלה נשים חזקות שבאמת ניצחו. מעבר לעצמה הערבית, קדרי היא גם מאמינה אדוקה בעצמה נשית ותומכת נלהבת של קמפיין מיטו. זה כבר היה צריך כבר לצאת ולהגיע. זה דבר צריך להיות כאן. שאישה היום יכולה להגיד כל מה שהיא רוצה ולא לסתום לה את הפה. היום המעמד של האישה הוא מעמד מאוד חזק. מאוד חזק. ככה אני חושבת. יש עוד על מה להילחם? בטח שיש על מה ללחם. אנחנו נלחמות. אני נלחמת. אני עד היום נלחמת. ואת רוח הלחימה הזאת היא לקחה איתה גם למגרש. עם כל הכבוד לעונות של הגברים, אבל העונה הזאת עונה של כוח נשי עוצמתי. קל בלקטים פור! מה את עושה? בן כלב, פו! אני התנהגתי כגבר שם, לא עניין אותי כלום. מה עוד לא עשית? ואת הכי רוצה לעשות? משפחה וילדים.